לפני 9 שנים, שקד, הבת שלי, נרצחה עקב טעות בזיהוי. מבפנים אתה מתפורר ואתה צריך סיוע. מרכז נוגה של הקריה האקדמית אונוב פועלים במישור הציבורי, בחקיקה, בהכשרות של אנשי מקצוע. אלפי אנשים זוכים לסיוע משפטי ולייצוג משפטי במקרים שהם מהקשים שידעה מדינת ישראל. הם עזרו לי מאוד בשיקום, לקום על הרגליים, להתקדם, להתייצב. במקרים של פשיעה חמורה, עצם תפיסת הרוצח או מבצע העבירה החמורה לא מסיים את הסיפור בכלל. יש השלכות שהן כלכליות, שהן נפשיות. לבחור בחיים זה לא קלישאה, ואני לא יודע איך החיים שלי היו נראים בלעדי תמיכה מהמקום הזה. היום לנפגע עבירה יש בית, יש לו כתובת. הוא יודע שאנחנו באונו נלחם עבור הזכויות שלו. השינוי כבר התחיל.